שלום, שמי מרינה רוסו, אני שיננית במרפאה. כאן אנחנו רואים שיניים וחניכיים בריאים. זו בעצם הכותרת של השם, השורש, החניכיים שעוטפים, העצם שמחזיקה את השם. זה מצב בריא. זה הכיס הזה בין שן לחניכיים שמצטבר רובד חיידקים וגורם לדלקת. אז כשאנחנו מצחצחים עם מברשת שיניים כלפי החניכיים, אנחנו מגיעים טיפונת לכיס הזה ומונעים דלקת. עכשיו אנחנו ממשיכים לשלב שיש כבר דלקת חניכיים. החיידקים שלא הוסרו בזמן גרמו לדלקת חניכיים, אבל אין עדיין נזק ממשי לעצם וגם לחניכיים. החניכיים נמצאים עדיין באותו קו, רק שהן אדמומיות יותר ומודלקות, וזה גם גורם לריח רע בעצם. אנחנו ממשיכים לצילום הבא. מחלת חניכיים התחלתית. החיידקים שהצטברו בין שן לחניכיים הסתיידו והפכו להיות אבן. אותה אבן דוחפת את החניכיים, ובעצם הרווח הזה בין שן לחניכיים גדל, הכיס גדל, יש יותר יכולת היווצרות של אבנית, והעצם נספגת, יורדת מטה. אנחנו נתקדם הלאה. מחלת חניכיים מתונה. כאשר החניכיים ממש, אנחנו כבר רואים נסיגת חניכיים. אנחנו רואים כבר את שורש של השן. שורש של השן. השן נראית יותר ארוכה. העצם נספגת והכיס גדל. השן מתחילה ממש כבר בשלב שהמערכת האחיזה של השן כבר מתחילה לשחרר אותה קצת. אנחנו ממשיכים הלאה, שזה בעצם מחלת חניכיים מתקדמת ביותר. אנחנו רואים את השורש שנחשף לחלוטין, העצם שנספגת, וזה מצב שממש השיניים כבר מתחילות לזוז. וכל זה אנחנו יכולים למנוע על ידי צחצוח נכון, להגיע בעצם למרפאת שיניים, לעשות טיפול הסרת אבן, ואלה שצריכים כבר הקצאת שורשים. הקצאת שורשים נכנסים עם הכלים יותר לעומק ומחליקים את השן בכדי שחיידקים לא יצטברו, יהיה להם יותר קשה להצטבר להם ולאבנית, ועושים את הטיפול המניעתי בשביל לא להגיע לעמוד האחרון שהוא לא סימפטי. אז צחצוח נעים.